אני סליפקי, ומה שלומכם? זה לא סרטון שמבשרת חזרתי, לצערי הרב, למרות שאני מנסה מאוד. אבל זה סרטון שאמור להרגיע אתכם בקטנה, שלא נעלמתי, שאני בחיים, טפו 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 טפו, ושהכל בסדר, ואני מקווה שאני אחזור בהקדם. בעיקרון, כל מה שאני עושה היום ועכשיו בתקופה האחרונה זה מארגנת לעצמי את החיים. כולכם יודעים שסיימתי צבא, אז עכשיו אני מחפשת עבודה, מסיימת כל מיני עניינים בריאותיים שלי, מנסה איכשהו להשתפר, הכל בשביל be a better, לא השתנתי בכלל, to be a better person. ואנגלית, תיאוריה, כל מיני שטויות כאלה ואחרות, לצערי הרב, זה לוקח לי מלא זמן, ואומייגאד, הם שתקו לפני שהתחלתי לצלם. בקיצור, יש לי מלא חדשות, את זה אני אספר לכם בסרטון נפרד, סליחה על הרעש. רק רציתי להגיד לכם שלום ושאני עדיין אוהבת אתכם מאוד ואני עדיין קיימת. ואני רוצה שבתגובות בבקשה תרשמו לי סרטונים שתרצו לקבל ממני, דברים שתרצו לדעת, שאלות בזמן שלא הייתי פה, דברים שאתם רוצים לספר לי ושאתם רוצים שאני אגיב עליהם. כל הדברים האלה, אני אשמח לענות לכם בתגובות, אני אשמח להיות איתכם. בינתיים רק בתגובות. אני מקווה ששבוע הזה זה השבוע the final, שאני באמת ככה מרגיעה את עצמי והכל. ואז אני אוכל להתמנות לסרטונים. אז ליבי פתוח בתגובות, אשמח לשמוע דברים חדשים שקראו לכם, ואנחנו נשתמע בסרטון הבא, מקווה שהוא יהיה בהקדם. ביי ביי!